אני רוצה פה לחדד את העניין הזה שהרבה אנשים סובלים ממנו. זאת אומרת, הוא מדבר על הרצון ליהנות והאגואיזם. האם יש תפקיד לאיסורים, איסורים גופניים ואיסורי אשם בתהליך התיקון הזה, למעבר מאגואיזם לאלטרואיזם? האם זה נחוץ הדבר הזה, או שאפשר פשוט לעשות ככה ולשנות את המחשבה? הייתי אומר כך, אם אנחנו נמצאים בגובה אגואיסטית, עד דרגת בהמה, שאנחנו צורכים מהעולם דברים נכונים ככה, פשוט בצורה להתקיים, כך כמו אתה יודע, כמו איזשהו עיקר לפני שם 500 שנה, שם בתוך חלקת האדמה שלו, שחי, אין בזה שום חשבון. הכל בסדר גמור, הכל מתנהל לפי הטבע. אם אנחנו מתחילים עם הגובה שלנו קצת לחשוב על המותרות, איך לקבל מהעולם, איך להרוויח ולנצל את העולם, כבר כנגד זה באים לנו האיסורים יותר גדולים. כדי לנווט אותנו, כאילו להגיד לנו איך אנחנו צריכים להתייחס לעולם נכון. אז בעצם מה שאתה אומר פה, שנגיד איסורי האשם, זה בעצם, זה כן אינדיקציה שמראה לך שהאגו שלך השתולל ואתה חושב על עצמך יותר מאשר על הזולת. אז אדם שמתחיל ללמוד חוכמת הקבלה, הוא מתחיל לקנות לעצמו עכשיו, בזמן הלימוד, אור העליון שמאיר עליו, וכלפי האור העליון הזה הוא מתחיל להרגיש את האשמה הזאת. הוא מתחיל להרגיש בושה. אור העליון, יש קצת מבולבל מהבחנות של האור. יש אור עליון, יש אור מקיף, יש אור פנימי. כן, כן, יש הרבה. תן לי אולי הגדרה קצרה לכל אור שאני יודע. השפעה. השפעה. השפעה, אהבה, נתינה, השפעה. זה בעצם המהות של האור העליון. ואדם כשהוא מתחיל להרגיש את עצמו כנגד התכונה הזאת, אז הוא תופס את הרגשות אשמה ובושה. ברגע שהוא יראה, כאילו האור העליון הזה רואה אותו, כן. והוא נראה בעיניו, ואז הוא מתחיל להרגיש אשמה. הוא מתחיל, כן. ולכן הבושה היא דווקא מורגשת באנשים המתקדמים בקבלה. כמה שאתה יותר מתקדם, אתה מרגיש עד כמה שאתה יותר נבזה ושפל. זה לא פתרון כל כך טוב. לא, רגע. אבל זה עוזר לך לתקן את עצמך. ואחרת בעולם הזה אתה סובל קצת וקצת בורח מזה, וזה לא, גם כאילו תכלית. אז השאלה אם אתה מתקן את עצמך ועדיין ממשיך להרגיש שזה מושפע ואשם? לא, אם תיקנת אז למה? הבושה הזאת היא מראה לך עד כמה שאתה לא מושלם. כי לפעמים הלך המחשבה הזה, הוא יושב לנו בראש, ואנחנו רגילים לחשוב אותו, אנחנו רגילים לכוון על עצמנו, ככה יש במשימה, ולעשות לעצמנו. זה לא אבססיות, לא. זה לא מחשבות אבססיביות, לא. זה ממש, על ידי הלימוד, אתה מתחיל להרגיש בצורה נקודתית, איפה אתה מפריז באגו, ואם אתה תתקן את זה, אתה תרוויח בגדול. אז הלימוד הוא בעצם מאפשר סוג של רגישות, מיוחדת. מיוחדת. כמו במיקרוסקופ שאתה רואה חיידקים. מראש, לפני שהם פוגעים בך. שאז לכל פעולה אתה יכול לכוונן אם אתה באמת נהנה בשביל עצמך, שזה בסדר, כמו שאתה אומר, או שאתה נהנה על חשבון אחרים, שזה כבר עברת את הגבול. נכון. אז את זה הלימוד מאפשר.